שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שם לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בכף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים. כשאתם יוצרים סנורמן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק עליון ייעלם. אבל אם תחצבו לו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל סוף אתם יכולים להחיות אותו מחדש אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד. אם תשימו מוט הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו, וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט וכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי שנראה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע, לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה היה די קצר, אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סאבקרם, כל מה שדומה לו. יאללה ביי. שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שם לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בכף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים. כשאתם יוצרים סנורמן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק עליון ייעלם. אבל אם תחצבו לו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל סוף אתם יכולים להחיות אותו מחדש
אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית, מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד. אם תשימו מוט הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו, וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט וכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי, סדירה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע, לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה כזה היה די קצר, אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סבקרב, כל מה שדומה לו. יאללה ביי. שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שער לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בכף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים. כשאתם יוצרים סנואומן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק העליון ייעלם. אבל אם תחצבו לו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל הסוף אתם יכולים להחיות אותו מחדש אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית, מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד. אם תשימו מוט הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו, וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט וכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי,
סדירה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע. לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה היה די קצר. אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סאבקרם, כל מה שדומה לו. יאללה ביי. שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שער לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בכף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים. כשאתם יוצרים סנואומן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק עליון ייעלם. אבל אם תחצבו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל סוף אתם יכולים להחיות אותו מחדש אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד. אם תשימו מוט הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט בכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי, סדירה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע. לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה היה די קצר, אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סאבקרם, כל מה שדומה לו. יאללה ביי. שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שער לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בכף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים.
כשאתם יוצרים סנואומן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק העליון ייעלם. אבל אם תחצבו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל הסוף, אתם יכולים להחיות אותו מחדש אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית, מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד. אם תשימו מוט הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו, וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט וכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי, סדירה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע, לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה היה די קצר, אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סאבקרם, כל מה שדומה לו. יאללה ביי. שלום חברים וברוכים הבאים לפרק 10 דברים שאולי לא ידעתם על מיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל. מהגרסה 1.8 ומעלה אתם יכולים ליצור שם לגיהנום באיזה גודל שאתם תרצו. כדי ליצור דגל של החברה מוג'אנג אנחנו נזדקק לתפוח מחושב ודגל. אם תקראו לחיה שלכם, לכבשה שלכם, ג'ב בקף תחתון ותנו לה את השם, היא תחליף צבעים. כשאתם יוצרים סנואומן ולוחצים עליו עם מסברה, הראש שלו הופך לחמודי כזה. כשאתם חוצבים לצמח שהגובה שלו 2 בלוקים ואתם חוצבים אותו למטה, החלק העליון ייעלם. אבל אם תחצבו אותו למעלה, כל הגוף ייעלם ויהיה לו צהוב כזה מאחורה. ב-1.9 אתם יכולים למצוא בעולם של הדרקון חומר ולאסוף אותו עם בקבוק. כשאתם מסיימים להרוג את האנדר דרגון במיינקראפט בגרסה 1.9 בעזרת קריסטל הסוף, אתם יכולים להחיות אותו מחדש אם תשימו 4 בצורה הזאת. ב-1.9 כשאתם שמים זגוגית, מה שקורה זה היא הופכת לככה, אז לא רואים אותה כשאתם עושים את הקרן אור בצבע. אם תיקחו ראש של אנדר דרגון ותשימו לידו משהו שמביא רדסטון, הוא יתחיל לפתוח ולסגור את הפה בצורה מוזרה מאוד.
אם תשימו מות הסוף ותהיו עליו ותלחצו, תבנו כאילו, וכשמני זה ירחף. תמיד חמנית תפנה בדיוק לאותו צד, גם אם ננסה לשים אותה בצד הפוך, הם תמיד ילכו לאותו צד. אתם יכולים לחשב כל דבר במיינקראפט בכל כישוף. אם תשימו 4 עצים אחד ליד השני ותדשנו כל אחד, יצא עץ ענקי, סדירה ממש ענקי עם מלא עלים. אז כן חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך. זה היה די קצר, כן אני יודע. לא מדריך, מה עבר לי בראש? זה היה די קצר, אבל לא נורא. כן, אני מקווה שלמדתם דברים חדשים על מיינקראפט. תנו לייק, סאב הקרב, כל מה שדומה לו. יאללה ביי!